אוקיי. אז אנחנו מתחילים בתיאור של האלקטרודה. ואני רוצה להתחיל בתיאור מודל נאיבי לאלקטרודה של מוליך. באופן סכמטי, נזכר במבנה אלקטרוני של אטום. מה מאפיין אותו? נעשה חתך חד-ממדי דרך אטום. האנרגיה הפוטנציאלית היא משהו כזה. באופן סכמטי מאוד. זה הפוטנציאל האלקטרוסטטי שמחזיק את האלקטרונים באטום. הוא מאופיין ברמות אנרגיה. כן, צייר כמה מהן. אז רמות אנרגיה בדידות. ופונקציות גל שנותנות את ההסתברות למיקום האלקטרון, נצייר את מצב היסוד. מה קורה אם אנחנו הולכים לנקפוץ ישר לשריג חד-ממדי? בשריג חד-ממדי יש לנו בעצם מבנה כזה. כן, מחזורי. כאשר בעיקרון אותו סיפור נכון לכל מרכז בשריג, לכל מרכז חיובי בשריג. שוב נצייר את מצב היסוד של כל מרכז, הפונקציה האחד אלקטרונית שמתאימה לאותה נקודת שריג. אבל בכל זאת התמונה שונה. האלקטרונים שיושבים, נמקם אותם למשל בנקודת שריג מסוימת, נמשכים למרכז החיובי, לגרעין החיובי או הקור החיובי של השכנים. והמשיכה הזאת גורמת לזה שהאלקטרון הוא בעצם לא בדיוק מאותר. או במילים אחרות, קיימת הסתברות למצוא את האלקטרון שיושב בעיקרו על נקודת שריג מסוימת, גם בנקודות שריג אחרות. מה שמתקבל, ואנחנו כאמור נעשה טיפול כמותי של מודל פשטני עוד מעט, אבל באופן איכותי, אני חושב שאתם מכירים את זה. מה שמתקבל זה תמונה של פסים. אני אולי אעשה את זה בצורה, בצבע אחר. במקום הרמות, אנחנו נקבל פסים של אנרגיה. נצייר עוד פס. שבכל פס יש לנו למעשה רצף. ופונקציות הגל לא ממוקמות. הפונקציות העצמיות לאלקטרון במבנה הזה אינן ממוקמות על נקודת שריג זו או אחרת, אלא למעשה עוברות דלוקליזציה על פני השריג. לפי עיקרון פאולי, אחרי שקיבלנו את מבנה הרמות האנרגיה של השריג ואת האורביטלים, אנחנו מאכלסים את האלקטרונים לפי סדר אנרגיה עולה, לפחות בטמפרטורה 0, אנחנו בדיוק נאכלס אותם לפי סדר אנרגיה עולה, ואז יכולים להיות שני מצבים, בתלות במבנה האורביטלי הספציפי של תא היחידה שלנו בשריג, ובמספר האלקטרונים המאפיינים את תא היחידה, יכולים להתקבל שני מצבים. מצב אחד שבו האלקטרונים ממלאים בדיוק פס אחד עד סופו,
זה מצב שמוליך למחצה. כן, כדי להאיץ אלקטרונים, אם נפעיל מתח, ננסה להאיץ אלקטרונים, חייבים להתגבר על איזשהו מחסום אנרגטי כדי להגיע לרמה הפנויה הבאה. יש פה פער הומולומו שהוא משמעותי, בדרך כלל במוליכים למחצה זה סדר גודל של 1 אלקטרון וולט. בחומרים אחרים, הפסים, אכלוס האלקטרונים בפסים יכול להיות כזה למשל, זה פס מלא. זה מרווח ריק בין פסים, והפס הבא מלא בחלקו. כן, זה ציר אנרגיה. זה יהיה מוליך. כן, כאן מספיקה אנרגיה אינפיניטיסימלית קטנה, כדי למצוא, בואו נגיד את זה ככה, כאן קיימת רמה פנויה, במרחק אינפיניטיסימלי קטן באנרגיה ביחס לרמות המלאות, ולכן הפעלת כל מתח, קטן ככל שיהיה, תגרום תאפשר הסעה של אלקטרונים ולכן קבלת זרם. אז זה פער אסור במוליך למחצה, שעליו צריך להתגבר. במתכת או במוליך, חומר שהוא מוליך, הפער האסור מצטמצם לאפס בעצם. מבחינת טרמינולוגיה זה נקרא פס ערכיות, זה פס הולכה. במתכת זה פס ההולכה, או במוליך. אני אומר, אני מחליף בין מתכת למוליך, כי זה סלנג. במוליך, למעשה פס ההולכה מלא בחלקו. אז בצורה מאוד כללית, המבנה של רמות אנרגיה בדידות באטום הופך לפסי אנרגיה רציפים בשריג. כמובן שהציור פה הוא מאוד מאוד חלקי, המבנה של הפסים הרבה יותר מורכב, גם השריג הוא תלת ממדי, אנחנו יכולים לקבל חפיפה בין פסים, פסים מסימטריה שונה שתלויה בתא היחידה, אבל אני לא רוצה להיכנס לכל זה, אלא רק להסביר שכשאנחנו נדבר על אלקטרודה של מוליך, זאת הכותרת שלנו, אנחנו בעצם רוצים מבנה כזה. אנחנו נרצה לתאר את פס ההולכה, איזשהו מודל קונקרטי, לפס הולכה שיהיה מלא בחלקו. זה ייצג בשבילנו מבחינתנו את האלקטרודה. אז בואו נתאר מודל כזה. אז מודל נאיבי לפס הולכה. והמודל יהיה שרשרת אינסופית למחצה. סמי אינפינית. השרשרת היא שרשרת של אתרים, אתם יכולים לחשוב על תאי יחידה שחוזרים על עצמם, נסמן את הראשון כאחד, השני שתיים וכן הלאה. קצה אחד, אנחנו מתחילים מקצה מוגדר היטב, האתר הראשון או תא היחידה הראשון, כאן בעצם זה יהיה סורפייס או התחלת החומר שלנו, הבלק שלנו, האלקטרודה. אז זה יהיה המשטח. אם נלך מהמשטח לעומק האלקטרודה, אז יש לנו אתר 1, 2, 3, 4, זאת מין אלקטרודה חד-ממדית כזאת. אז כרגע זה אתרים סכמטיים. יהיה לנו כמה הנחות לגבי האתרים האלה. ההנחות. כל נקודת שריג, פס כזה כרגע מייצג נקודת שריג, כל נקודת שריג
תורמת אלקטרון אחד, אלקטרון יחיד, לפס, ואורביטל ממוקם יחיד, שנסמן אותו בתור פי NX, N הולך מ-1, 2, עד בעיקרון, עד אינסוף. אז זה סמי-אינפינית או אינסופי למחצה. ההתחלה ברורה, זה השטח, והעומק גדול כרצונכם. אגב, אתם כבר רואים שאם מספר האורביטלים הוא כמספר נקודות השריג, וכל אורביטל, לפי המודל הזה, תורם, מאוכלס באלקטרון אחד, אנחנו כבר רואים שהפס לא יהיה מלא, או יהיה מלא בדיוק במחציתו, כי כל אורביטל, אנחנו יודעים, לפי עיקרון פאולי, יכול לאכלס עד שני אלקטרונים. אז מעצם הגדרת המודל, אנחנו כבר יודעים שאנחנו, אחרי שנגמור את העבודה, נקבל פס שיהיה מלא בחציו. שזה מתאים לנו לתיאור מוליך. אוקיי, ההנחה השנייה. לכל האורביטלים הממוקמים, כל הפונקציות גל אחת אלקטרוניות שנצייר אותן באופן סכמטי כאן, כן? כל אתר כזה מיופיין על ידי פונקציה אחת אלקטרונית, פי N של X. לכל האורביטלים האלה יש את אותה אנרגיה. איך מחשבים אנרגיה של אורביטל? אנחנו מחשבים למעשה את ערך התצפית של המילטוניאן, תכף אני אגיד איזה בדיוק המילטוניאן אמור להיכנס כאן. אז האנרגיה היא ערך התצפית של המילטוניאן עם פונקציית הגל המתאימה. ולכל N, הנחות המודל הם כאלה, לכל N, לכל נקודת צריג שנבחר, אם ניקח את פונקציית הגל המתאימה ונחשב ערך תצפית עם המילטוניאן, נקבל את אותו מספר, ולמספר הזה נקרא מיו, יחידות אנרגיה. מיו המילטוניאן שצריך לקחת כאן? המילטוניאן שצריך לקחת כאן זה איזשהו המילטוניאן אפקטיבי חד אלקטרוני שמייצג את השריג. אני לא אכנס לעומק של איך מגדירים דבר כזה ו... אבל אפשר להגדיר דבר כזה. זה המילטוניאן אפקטיבי. חד אלקטרוני. של השריג. בעצם למילטוניאן הזה נכנסים כל הגרעינים. כל האטומים של השריג, כלומר כל הגרעינים וכל האלקטרונים האחרים, האינטראקציה עם כל האלקטרונים האחרים בשריג, מייצרת איזשהו המילטוניאן אפקטיבי, פסאודו המילטוניאן אפשר לקרוא לו, קוראים לו, עבור תנועה של אלקטרון יחיד בשריג. אז אם יודעים את המילטוניאן הזה למערכת נתונה, ואפשר לחשב את האנרגיה, ואנחנו לא עושים את זה, אנחנו נכנסים... מלמעלה לסיפור, קיים איזשהו המילטוניאן כזה, קיימות פונקציות גל ממוקמות על האתרים השונים של השריג, והאנרגיה בכל האתרים, בכל אתר כזה היא מיו. אז זה הנחה מספר 2. אני אשתמש גם בסימני דיראק לפעמים, פשוט יהיה לנו יותר נוח. כן, אז ערך התצפית, האינטגרל על
פונקציית הגל, צמוד, אופרטור, פונקציית גל, בסימני דיראק נכתב ככה. מישהו פה לא מכיר סימני דיראק? מצוין. אוקיי. ההנחה הבאה. זה מספר 3 לדעתי. האינטראקציה של אלקטרון באתר מסוים עם האתרים האחרים מוגבלת לשכנים קרובים. מה שנקרא nearest neighbor interaction. מה זה אומר? זה אומר מבחינה, קודם כל שאפשר, אם נשב למשל כאן, בנקודת השריג הזאת, אלקטרון בנקודה הזאת, אמנם לא מרגיש רק את האתר המקומי שלו, זה היה קורה אם היינו מרחיקים, מנפחים את כל השריג ומרחיקים את האטומים למרחק אינסופי, אבל מצד שני, אז הוא כן מרגיש את השכנים שלו, זה מה שגורם לדלוקליזציה ו... לאורביטלים של השריג, אבל הוא מרגיש רק את שני השכנים הקרובים. הוא לא יודע מה קורה פה. אלקטרון שיושב כאן יודע מה, בשלוש, יודע מה קורה בשתיים ובארבע, הוא לא יודע אם פה יש משהו או אין משהו. ההנחה הזאת מבחינת המודל תיכתב כך. אוקיי. דלתא של קרוניקר מכירים? מישהו לא מכיר? יופי. אז הדלתא של קרוניקר אומרת לנו שאם M, כשאני מסתכל על אלמנט המטריצה, אלמנט הצימוד, בין אתר N לאתר M, נקודת שריג N ו-M, הצימוד הוא דרך אותו המילטוניאן חד אלקטרוני אפקטיבי של השריג. הצימוד הזה מתאפס, אלא אם כן, n שווה m פלוס או מינוס 1. ואם n שווה m פלוס או מינוס 1, אז ערכו בטא. שוב, קבוע, זה לא משנה מי, על איזה n אני מסתכל. אז זאת הנחה נוספת. ההנחה הבאה. ארבע. האורביטלים הממוקמים בנקודות השריג אורתוגונליים או אורתונורמליים. ובמילים אחרות, פי N, פי M, זה דלתא NM. שוב, כל אורביטל הוא מנורמל. ההסתברות, כן, צפיפות ההסתברות להימצא באורביטל כזה מנורמלת לאחד. והחפיפה, כלומר אינטגרל החפיפה, שוב נזכיר, על המרחב, מתאפס, אלא אם כן אנחנו מדברים על אותו אתר. אז האינטראקציה כן מאפשרת לראות שכנים קרובים, חפיפה בין פונקציית הגל לא. שתי פונקציות ששייכות לאתרים שונים,
חופפות במידה אפס. אוקיי, אז זה בעצם סט ההנחות הראשוניות. מי שמכיר, כמובן, למד מודל tight binding בפיזיקה או במצע מוצק, או מודל היקל בכימיה, זה אותו דבר. זה ממש אותו דבר. כל זה אנחנו עדיין מניחים שיש פס? סליחה? לא, אנחנו נקבל את הפס כתוצאה. אלה היו ההנחות, הייתה מוטיבציה, ראינו, סקרתי ככה בצורה כללית את הנושא של פסים שאתם שמעתם אולי, שיש לנו היווצרות של פסים ואורביטלים לא ממוקמים. זאת לא ההנחה, זה סיפור. התחלנו לבנות מודל קונקרטי של איזושהי תא יחידה שחוזר על עצמו בצורה מחזורית, סמי, אינסופית, ואני רוצה מהמודל הזה לקבל את הפס כתוצאה ואת התכונות שלו ואת הפרמטרים שלו. אנחנו כאילו מתחילים ממודל מיקרוסקופי. כל אתר כזה יכול להיות תא יחידה או אטום, במקרה שבו תא יחידה או אטום בודד. מתחילים מתמונה מיקרוסקופית ונקבל את המאפיינים המקרוסקופיים של הפס ונדבר על מה הם. טוב, אז בעצם אנחנו רוצים לדעת עכשיו מה הם המצבים העצמיים של מודל כזה, של המערכת הזאת. אז אחרי שניסחנו את המודל, אנחנו רוצים לחשב מצבים עצמיים. אחד אלקטרוני. אז קודם כל, מה זה המצבים העצמיים? מצבים עצמיים הם מצבים סטציונריים. אם יש לי שרשרת כזאת, אלמלא הייתה אינטראקציה בין שכנים, הייתי לוקח איזשהו מצב ממוקם, והוא היה מצב סטציונרי. הוא לא היה יודע על השכנים שלו, ההשתנות שלו בזמן הייתה טריוויאלית, E במינוס I היא האנרגיה כפול הזמן חלקי H בר, זה היה מצב סטציונרי. ברגע שאני מדליק אינטראקציה לשכנים, ברגע שהבטא שכתבנו הוא שונה מאפס, מצב כזה הוא כבר לא מצב סטציונרי, הוא לא מצב עצמי להמילטוניאן אחד אלקטרוני של המערכת. יש? זה אומר שאם אני אכין מצב כזה, אזריק אלקטרון לאתר מסוים בשריג, תתקבל דינמיקה. דינמיקה לא טריוויאלית, כלומר, דינמיקה שבה יעבור איכלוס או הסתברות לאיכלוס לשכנים, ובעיקרון, מכיוון שכל שכן מצומד לבא אחריו, אלקטרון כזה יתפזר על פני כל הגביש או השריג. מה שאנחנו רוצים זה לקבל את מי הם אם כן המצבים הסטציונריים במודל הזה שבו הכנסנו אינטראקציה בין שכנים, איך נראים המצבים הסטציונריים העמידים של המערכת הזאת שהם בעצם מגדירים גם את רמות האנרגיה. אז בעיקרון אנחנו רוצים לפתור את משוואת שרדינגר עם אותו המילטוניאן שלא כתבתי איך הוא נראה, אבל הגדרנו מה הוא אמור להיות. אנחנו רוצים למצוא פתרונות עצמיים להמילטוניאן, אותו המילטוניאן אפקטיבי חד אלקטרוני. על פי המודל, כל אורביטל עצמי כזה, כל פונקציית גל חד אלקטרונית עצמית להמילטוניאן, תהיה איזשהו צירוף לינארי, על האורביטלים הממוקמים. והמטרה שלנו היא למצוא מהם ה-aim, מהם מקדמי הפיתוח, שעבורם פסאי, זה פסאי של x, הוא פונקציה עצמית, או מצב עצמי להמילטוניאן. אם לכתוב בסימני דיראק, כן, אני יודע שיש שאלה, מה השאלה? אפשר לכתוב
אל, אל. הדבר הזה זה פשוט אל, אינדקס אל. זה הדבר היחידי שלא ברור פה, אני אנסה לעשות אותו יותר אסתטי. אל קטן. עכשיו, למה צריך פה עוד אינדקס? כי יהיו לנו הרבה מצבים סטציונריים והרבה רמות אנרגיה. בסדר? אז זה לא E, זה L וזה אינדקס רץ, ואני מקווה שנתרגל אליו. אם כך, על פי המודל, מרחב הפונקציות שלנו, מרחב פונקציות הגל אחד אלקטרוניות, נפרס על ידי הפונקציות הממוקמות על כל האתרים. פתרון כללי הוא צירוף לינארי שלהם, ואנחנו מחפשים צירופים לינאריים ספציפיים שעצמיים ל-H. איך מחשבים את המקדמים? בעיקרון, שוב, מי שלמד בשיטת הווריאציה. אבל כדי לעשות שיטת וריאציה במהירות, אני אגיד את הנימוק הבא. אז לחישוב המקדמים, שזה ANL ורמות האנרגיה, נרצה פתרון אופטימלי למשוואת שרדינגר במרחב הדיסקרטי. המרחב הדיסקרטי זה המרחב שנפרס על ידי מפי 1 ועד פי n גדול. כל אוסף כל הפונקציות הממוקמות. בעיקרון, נעשה את זה ככה. כתבתי את משוואת שרדינגר אחרת. H, פסאי. H מינוס E כפול אופרטור יחידה על פסאי שווה 0, זה אומר שיש לי את הפתרון הנכון. אם היה לי את הפתרון הנכון. כרגע, פסאי הוא איזשהו צירוף לינארי של אוסף דיסקרטי של פונקציות. מה שאני רוצה שיהיה 0, זה בעצם ההיטל של התוצאה הזאת. לא מובטח לי מראש שזה 0. שוב, לפי שיטת הווריאציה, ואני עושה את זה בקיצור, ההיטל של המצב הזה על כל אחת מפונקציות הגל במרחב צריך להתאפס. זה למעשה סיכום של התוצאה של עיקרון הווריאציה. זאת המשוואה שצריכה להגדיר את המקדמים ואת רמות האנרגיה, ועכשיו נשאר לעשות את זה בצורה מפורשת. שוב, אני רוצה, למי שלא מכיר את זה, אז עוד במילים קצת אחרות. H על פסאי פחות E על פסאי בעצם מגדיר את גודל הטעות של משוואת שרדינגר, אם זה לא 0. אנחנו רוצים שהטעות בפתרון תהיה אורתוגונלית למרחב הפונקציות שלנו. זה בעצם הגדרה של הפתרון האופטימלי במרחב הנתון. אוקיי, אז עכשיו נציב במפורש. מה שצריך לעשות זה להציב את הפיתוח של פסאי בעזרת הפונקציות. נעשה את זה ככה. ננסה לחסוך מקום. אז נציב סכום על n, a, n, l, פי n, כאן. והתוצאה של ההצבה תיתן לנו את המשוואה הבאה. לכל m, אז הקטע של H, הקטע של H ייתן לנו H בין פי M לפי N. כלומר, אינטגרל על פי M צמוד H פי N. עם המקדם ANL. פחות, עכשיו אני עושה את הקטע של E.
סכום על n, רגע, e צריך לכתוב, סכום על n, פי m, פי n, a, n, l. פשוט, זה הצבא, מה שעשיתי זה הצבא. מה אפשר להגיד על זה? כן, זה דלטה של קרוניקר, או מכל הסכום יישאר רק האיבר האמי, ולכן זה בעצם שווה ל-E כפול AML. בעצם קיבלנו, אם נסכם מה קיבלנו, קיבלנו משוואה אלגברית, היא נראית כך, מטריצה H כפול וקטור, שנעשה לו סימון L, שווה E, אותו וקטור L, כאשר מי הם האלמנטים של המטריצה H? H, M, N, מוגדר כך, ו-A, מי הם האלמנטים של הוקטור ה-L-E? האלמנטים של הוקטור ה-L-E זה פשוט ה-A-N-L שהגדרנו קודם. כולם רואים למה זה שקול למה שכתוב כאן? מישהו רואה שזה שקול למה שכתוב כאן? תראו. בואו נעשה את זה ככה, זה שקול, ואם תשבו לבד תראו את זה, אבל אני רק כדי לסבר את העין. כתוב כאן מטריצה כפול וקטור, אז מה זה מטריצה כפול וקטור? זה לקחת את השורה כפול העמודה. אז בואו ניקח את השורה האמית, בסדר? השורה האמית זה לקחת סכום על HMN כפול הוקטור, האיבר ה-N-E בוקטור. אז זה בשורה האמית. ממול, בשורה ה-M-E צריך להיות כתוב האנרגיה, כפול האיבר ה-M-E בווקטור L. אבל זה בדיוק מה שכתוב כאן, זה E כפול האיבר ה-M-E בווקטור L. אז זאת צורה מטריציאלית להציג את אוסף כל המשוואות לכל M, כאשר כך הגדרנו את המטריצה H ואת הווקטור A. אם ככה, צריך לפתור. אנחנו בעצם, איך נקראת משוואה כזאת? באלגברה? כן, משוואת הערכים עצמיים. למעשה, הפכנו את משוואת שרדינגר, שהיא בעיית הערכים עצמיים במרחב הפונקציות, למערכת משוואות לינארית, שהיא בעיית הערכים עצמיים. איך מוצאים את רמות את הערכים העצמיים? רמות האנרגיה הם בעצם הערכים העצמיים. אז לחישוב רמות האנרגיה, אנחנו צריכים לפתור דטרמיננט. ולמצוא את השורשים. ונקבל רמות אנרגיה, E1, E2 וכולי. ובאופן כללי EL. את כל ה-ELים. ואחר כך לכל EL, נעשה את זה קצת יותר יפה, אפשר לחזור ולמצוא את הווקטור המתאים, שבעצם מגדיר את הצירוף הלינארי של פונקציות ממוקמות באורביטל העצמי של השריג. אז אני, מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה להראות איך נראה את המטריצה H, ולכתוב את ה... תוצאה, ובשיעור תרגיל, בשעה האחרונה, אנחנו נוכיח את זה. כתרגיל מספר אחד. אז המטריצה H.
איך נראית המטריצה שהערכים, שרמות האנרגיה הם בעצם הערכים העצמיים שלה? אז לפי המודל, הכל היה כתוב במודל, H פי N פי N זה מיו, ו-H פי M פי N זה דלטה M פלוס מינוס 1 N כפול בטא. כתבנו את זה אולי הפוך, אבל זה לא משנה, זה בדיוק אותה משמעות. זה אומר שהמטריצה H היא כזאת. מטריצת האלקטרודה, המטריצה שמייצגת את המבנה החד אלקטרוני של האלקטרודה, בעצם נראית ככה. על כל האלכסון, על כל עברי האלכסון, ולא משנה מה N, יושב הפרמטר מיו. האנרגיה הלוקלית של כל אורביטל לוקלי. מיו וכן הלאה. מחוץ לאלכסון, לכל N, אחד שמאלה ואחד ימינה, יש לנו בטא. בעצם המטריצה היא תלת אלכסונית, טרי דיאגונלית, שנראית כך. למען הסדר הטוב, נרשום את זה ככה. כן? מיו על האלכסון, בטא על שני האוף דיאגונלס הסמוכים, מתחיל מ-1 ונגמר באיזה N שאתם רוצים, גדול כרצוננו, סמי אינפינית. זאת המטריצה H. והמשימה, אם כן, רמות האנרגיה של הפס הזה לפי המודל, הם הערכים העצמיים של מטריצה כזאת, מטריצה תלת אלכסונית כזאת. פונקציות הגל או האורביטלים של השריג הם הוקטורים העצמיים. אז את הבעיה הזאת אפשר לפתור באופן אנליטי, ואני רוצה לתת את התוצאות. התוצאות של בעיית הערכים העצמיים הם אלה. הן אלה. התוצאות, ואני רושם פה ההוכחה בתרגיל, או כתרגיל, זה תרגיל שכנראה נעשה בשעה הבאה, הם כאלה. רמת האנרגיה זה מיו פלוס פעמיים בטא, קוסינוס, פאי כפול אל, חלקי N פלוס 1, חשוב לציין, זה לשרשרת באורך N. אחר כך נשיף את N לאין סוף. אז טוב, אני בעצם אחר כך אגדיר את אורך השרשרת, לרשום את פונקציות הגל. אלה רמות האנרגיה. ומקדמי הצירופים הלינאריים ANL, הם אלה. כך שפונקציות הגל, להזכירכם, הם צירוף לינארי על ה-N'ים, A, N, L, PNX. אז זה רמות האנרגיה, וזה פונקציית הגל. ומה שאני צריך לכתוב, עכשיו נגדיר. L הולך מ-1 עד N. וגם N, האינדקס הפנימי שלנו, הולך מ-1 עד N עבור שרשרת, ובה N גדול אתרים. אז בואו נוציא מסקנות מזה, מה קיבלנו, מה למדנו.
עבור הנחות המודל, הפשטניות להזכירכם, זה מודל חד אלקטרוני, חד מימדי, מחזורי, מושלם ופשוט, אבל המסקנות והמאפיינים הם מאוד כלליים, בגלל זה יש טעם להשתמש במודל קריקטורה כזה. אז מה הם המסקנות? אחד, בואו נסתכל על רמות האנרגיה. זאת התוצאה שיצאה. מה האנרגיה המינימלית והמקסימלית? מה עם רמות האנרגיה המינימלית והמקסימלית כש-L רץ מ-1 עד N? נכון. הקוסינוס רץ בין מינוס 1 ל-1, לכן נכתוב את זה ככה. רמות האנרגיה תחומות בין מיו פלוס שני, נרשום את זה ככה, בטא בערך מוחלט, ועד מיו או מעל מיו מינוס שני בטא בערך מוחלט. כלומר, אם נצייר את זה בציור שקודם הופיע כבר אצלנו כמה פעמים, אפילו במצגת, נצייר את רמות האנרגיה, אז יש לנו אנרגיה מקסימלית, שהיא מיו פלוס פעמיים בטא בערך מוחלט. אנרגיה מינימלית. מיו מינוס פעמיים בטא בערך מוחלט. ורצף. רצף. בגבול שאין הולך לאינסוף, זה ישאף לרצף. אז קיבלנו פס. קודם כל קיבלנו פס. אין רמות אנרגיה מחוץ לפס, לא למעלה ולא למטה. בתוך הפס יש, בגבול של N גדול, רצף. מתקבל פס של רמות אנרגיה. פס תחום, הייתי אומר, זה חשוב להגיד שהוא תחום. ונגיד של רמות אנרגיה, ובסוגריים רצף, כאשר N הולך לאינסוף. תרגיל מספר 2 זה להוכיח שבאמת שאין הולך לאינסוף, מתקבל רצף. זאת אומרת, המרחק בין שתי רמות שואף לאפס. אז זה יהיה תרגיל מספר 2. מילה על האורביטלים. אולי נחרוג עכשיו באיזה שתי דקות להפסקה, פשוט כדי לעשות הפסקה במקום מתאים. אז פונקציית הגל. אינן ממוקמות. אם נסתכל על פונקציות הגל שקיבלנו, על פני אתרי השריג, ועכשיו אני אצייר אותם כנקודות. אז יש לנו, אם נצייר את המשקלים A, NL, כפונקציה של N, אינדקס השריג, כן, ערכים בדידים, אנחנו מקבלים... מחקתי את זה, אבל אם אתם זוכרים או רואים, אנחנו מקבלים AN הולך כמו סינוס. הוא הולך כמו סינוס N. כלומר, בעיקרון יכול להיות תלות כזאת, יכולה להיות תלות כזאת. כאשר הקו הזה בעצם מחבר את גודל המקדם בכל נקודה. כן, אני מקווה שזה איכשהו ברור, אני אצייר את זה עולה בצבע שונה. אם לכל N נצייר קו שאורכו כגודל המקדם, אז נקבל סינוסים כאלה. כן, אז זה המקדמים של סינוס אחד, ובשחור מקדמים של סינוס אחר, יש פה פונקציות סינוס. אז למעשה בכל אורביטל
יש תרומה של בעיקרון כל הפונקציות הממוקמות בנקודות השריג. עם משקל סינוסואידלי. ציירתי רק שניים, כמובן שיש אין סוף. יש פה גלי סינוס כאלה על נקודות השריג. מספר הגלים הוא N. אוקיי, הדבר הבא שנעשה זה לתאר את אכלוס האלקטרונים במערכת הזאת, אבל אני מציע שאת זה נעשה אחרי ההפסקה. אז עכשיו נצא להפסקה.